מאות חיילים בודדים סיימו בשבוע האחרון את קורס מחווה אלונה, מעניק כלים לחיילים מאוכלוסיות ייחודיות לשירות בצה"ל. מי שהתרגשה לא פחות מסיום הקורס המיוחד היא הסבתא מיכל פורט, שבמשך שנה עמלה על סריגת כובעי צמר לחיילים, גם על החיילים הבודדים. עוד מעט אתם תראו את התמונות המרגשות על המסך, אבל עוד קודם אנחנו נגיד שלום לסגן אלוף במילואים רלי צין, מנכ"לית עמותת אח גדול למען חיילים בודדים. בוקר טוב. סמנכ"לית עמותת אח גדול. אוקיי, תודה על התיקון. גאה בזה, כי דניאל הוא המנכ"ל שלי, הוא גם המייסד. לפני 13 שנים, אנחנו השנה חוגגים בר מצווה לאח גדול. אז לפני 13 שנים הם ישבו קבוצה של חיילים בודדים ואמרו, אנחנו חווינו את השירות הצבאי, מה אנחנו יכולים לעשות למען החברים שלנו שעכשיו נמצאים בשירות, והם מתמודדים עם קשיים. וככה נולדה העמותה המופלאה הזאת, שעושה הרבה מאוד דברים טובים, ואנחנו תכף נדבר על זה. כן, אז בואי רגע נקפוץ בחזרה לסיפור של סריגת הכובעים, כי זה משהו שקרה בשבוע האחרון, יוזמה נורא נורא מרגשת. היה חיבור בין אותה אישה מבוגרת שסרגה את הכובעים לבין החיילים? אז הגברת מיכל פורט, זאת אישה מופלאה, בת 87, אימא לשבע בנות ולבלי עין הרע נכדים. ואחת הבנות יצרה איתי קשר לפני איזה 5 שנים, והיא סיפרה לי על אימא שלה. נסעתי במיוחד לקיבוץ בצפון, להיפגש איתה, וזה התחיל בכמות סמלית של כובעי צמר, כי בסוף היא יושבת ועושה את זה לבד. זה עבודת יד. בעצמה, עבודת יד. עם כל הקושי, בואי, תנסי להשחיל בגילך הצעיר. אני אפילו בגיל... לא מנסה לעשות את הדברים האלה. אי אפשר, כמעט בלתי אפשרי, והיא עושה את זה ביסודיות ובמסירות. והשנה, כל שנה בחורף, לקראת החורף, אני נוסעת אליה, מקבלת את הכובעים ומעבירה את זה לחיילים הבודדים. אמנם להם זה מחמם את הראש, אבל זה גם מחמם את הלב, לה ולכולנו. ברור, כי יש לאישה הזאת גם סיפור מאוד מיוחד, מדובר בניצולת שואה. ש... זה לא נכון? זה מה שאני... בעלה ניצול שואה. כן, אבל היא גדלה עם הסיפורים האלה, ובסוף זה זוגיות עם ניצול שואה, זה מורכב, מדובר באישה מאוד מאוד מבוגרת. נכון. ומדובר בחיילים בודדים, שזה הסיפור העיקרי פה, צעירים שהחליטו להתגייס לצה"ל ולשרת ללא המעטפת של בני המשפחה שלהם. נכון, וזה היופי בעמותת אח גדול, שאצלנו יש את המתנדבים הפעילים, יש לנו 500 מתנדבים פעילים, כולם חיילים בודדים משוחררים. אנחנו מלווים 1,500 חיילים, יש לנו מילואימניקים, אנחנו קוראים לזה, זה מתנדבים שהיו, אבל הם עדיין חלק ממשפחת אח גדול, ויש את הקהילה התומכת שהיא בין דורית, אנחנו ממש ארגון עמותה של בין דורית, צעירים מאוד, בני 25 שהם פעילים עכשיו, הדור הבא של 30 פלוס שכבר הקימו משפחה פה בישראל, כשאני הולכת עם מתנדב כזה והוא מספר לחיילים, שהילדים שלו לא יהיו חיילים בודדים, תקשיבי, צמרמורת עוברת לי בגוף, כי הוא פה בישראל, הקים משפחה. והגברת מיכל פורט, היא שונאת שאני אומרת לה, גברת, היא אומרת, תגידי לי חברתי, היא דרך אגב, היא צופה בנו עכשיו, מיכל נשיקות. כן. אז היא אומרת לי, תקריאי לי חברתי מיכל. אז באמת, היא אישה מדהימה, עם... באמת, יש לה אוצר מילים, היא ממש ארץ ישראל היפה והטובה והשורשית, ודרך אגב, אחד הערכים שלנו באח גדול זה הנושא של ציונות, ומשפחתיות, ואהבת הארץ, והמולדת, ומיכל, יחד עם החיילים הבודדים, המתנדבים שלנו, עם כל הארגון המופלא הזה, זה כן, בדיוק מה שאנחנו עושים. ואת מזכירה את העובדה שזה באמת עניין בין דורי, כלומר, בוגרים שלכם, בוגרי צבא שיהיו חיילים בודדים בעצמם, מלווים את החיילים הבודדים, נותנים להם פרספקטיבה, נותנים את המעטפת. נכון. ויש לזה יתרון מאוד מאוד גדול, כי רק הם באמת יכולים לעבור, להבין מה עובר על אותם חיילים בודדים. בדיוק, ולהסביר, הם חבול בשרה. ולהבין איזה כלים לתת להם, ואיזה אופק אפשר להנחיל להם כדי לשרוד את התקופה הבאמת לא פשוטה בתוך צה"ל. נכון מאוד, וכשהחייל הבודד אומר, קשה לי, הוא אומר לו, אחי, אני יודע, הייתי שם, אני יודע שקשה, אבל בוא. ודרך אגב, כשאני אומרת מתנדב או אח גדול, אז כמובן שיש לנו מתנדבות, אחיות גדולות, כן. גם הן חיילות בודדות בעבר,
באמת, אנחנו ממיינים אותם, בוחרים את הטובים ביותר להתנדב אצלנו בארגון, כדי שבאמת יעבור מודל. אז באמת, מה הקשיים העיקריים של אותם חיילים בודדים? מדובר, צריך להגיד, גם בעולים חדשים שעוזבים את המשפחות ומגיעים לישראל. נכון, וגם צברים ישראלים. גם צברים שאין להם משפחה עוטפת, אם מדובר על חיילים שמגיעים מהאוכלוסייה החרדית, למשל, שההורים לא תומכים בהם, או מקצוות אחרות של החברה הישראלית. ולא רק חרדים, את יודעת, מספיק שאתה טיפה יורד בדת, אבל הם עדיין שומרים מסורת, אבל לא באדיקות, או שיש להם העדפה מגדרית, או שיש קושי סוציו-אקונומי בבית, שכתוצאה מכל מיני קשיים הם נאלצו לעזוב את הבית. הצבא מכיר בהם כחיילים בודדים. הצבא בכלל באמת נותן מעטפת מופלאה לחיילים הבודדים. כל הפן הכספי, בתי חייל, דירות אלח, אימוץ בקיבוץ, אפשרות להשתתף בשכר דירה ומשכורת קצת יותר גבוהה. אבל מה שחסר זה הפן הרך, כן. מישהו שיסתכל בגובה העיניים, מישהו שבאמת יחבק, ובאמת, עם מישהו ישראל... מישהו שיקבל אותם הביתה כשהם חוזרים, אחרי שכל החברים שלהם יוצאים הביתה וחוזרים, את יודעת, עם העוגות ועם האוכל, אז המישהו הזה שייתן להם את המעטפת הזאת. נכון, ויש הרבה משפחות מדהימות, כן. מדהימות. אתם יוצרים את הקשר בין החיילים למשפחות? אז רגע, אני רוצה להגיד שרוצות לפתוח את הדלת, אבל החייל אומר, אני... התרחקתי עם המשפחה שלי, אני לא צריך עכשיו עוד משפחה שתשב לי על הראש. מעניין. אני דווקא רוצה מישהו שהוא יהיה חבר, מישהו שהוא, שאני אוכל לדבר איתו על הכל, ואת יודעת, הם באמת נפתחים על דברים שאת אומרת, איזה כיף שהם נפתחים ככה למתנדבים שלנו, באמת. כמובן שאם צריך את החיבור הזה למשפחה מארחת, אז יש לנו ערב רב של משפחות מופלאות, שרק תני להם לארח ולהכין את העוגה ואת הפינוקים. כן. אבל מה שמיוחד באח גדול או אחות גדולה, זה באמת הגובה העיניים, הפחות או יותר בני אותו גיל, יוצאים ביחד, אוכלים ביחד המבורגר או פיצה, ושמח וכיף בלב, ואני אחזור שוב לגברת מיכל פורט. היופי הוא שהאישה הזאת יושבת בבוקר, והיא יודעת שהיא עושה משהו טוב למען האחר, את יודעת, כי היא יודעת, בגיל שלה היא יכולה לשבת, היא יושבת, היא פשוט נמצאת באיזשהו קיבוץ מדהים עם נוף. כל אחד יכול לתרום בדרכו שלו. ובדיוק, ומה שהיא עושה, והיא תורמת, וזה בדיוק המסר שחשוב להעביר. כל דבר קטן שאנחנו יכולים לעשות למען האחר, זה מחזק את החוסן של עם ישראל, מדינת ישראל, ובאמת, תודה על ההזדמנות להתארח פה. מקסים, רק תצליחו ותמשיכו. רלי צין, עמותת אח גדול למען החיילים הבודדים, תודה רבה לך. תודה רבה, גם לך, תודה.